בובו וזץ ממשיכים במשימה הבלתי אפשרית לגלות מי או מה או מו אחראי לבעיות בהוט VOD יאנג. ואחרי שהיו בעולם הסרטים, תחקרו את חטפני, קפצו לחינם ביאנג, ביקרו בפעוטות וקטנטנים והופיעו במוזיקה ומופעים. הם מגיעים לעולם החוגים. סליחה. זה לא אתה. כלב. מבלונים. בטח מחוג פיסול בבלונים. אולי אנחנו בעולם החוגים. אולי... עזוב אותי מחוגים עכשיו. די, זהו. נמאס לי מהתעלומות האלה, אני רוצה הביתה. אבל זץ, עוד לא פתרנו את התעלומות והשיבושים בהוט VOD יאנג. ומה עם הפרס שאתה כל כך רוצה? עזוב אותי, יש לי הבלות ברגליים, גבשושיות במותיים וקורוזיה במוח. מוותר על הפרס הזה, מוותר על התהילה, ולא אכפת לי. מה זה? לאן אתם הולכים? וואו, סבבו, אני רעב טילים. אוף, מה אתה נתקע לי עכשיו בחוג בישול לשווארמה? אמרתי לך שאני רוצה הביתה. זץ, אתה שורף לי את העוגיות. אופס, סליחה. הנה הרמז הבא! זה לא רמז זץ, זו ארוחת הצהריים שלנו. חוץ מזה חשבתי שהתייאשת, שאתה רוצה אותה. איזה הביתה? סתם עשיתי על עצמי פסיכולוגיה הפוכה. כוכב, בובון יקירי, זה אלמנטרי. צריך להגיע לכוכבים הגדולים! זץ, גנבת לי את השורה. וגם את העוגיה. וואו. כנס בובו, כנס, תרגיש בבית. לכוכבים הגדולים בבקשה. בובו וזץ ממשיכים בחקירה, ובינתיים אתם מוזמנים ליהנות ממבחר חוגים בהוט